טוב, אז תודה מני, ואני, לפני שנתחיל, אני אגיד תודה לשותפים שלנו ברדת, שעובדים איתנו כבר קרוב לשלוש שנים במסע שאנחנו נמצאים, ואני רוצה רגע לדבר על איך כל מה שראינו עד עכשיו בסוף משרת את היום-יום, איך זה משרת אותנו כארגון עסקי, פיננסי, איך זה משרת את קפיצת המדרגה שלנו כלקוחות שצורכים שירותים, איך כל מה שראינו עד עכשיו בא לידי ביטוי. ולפני שאני אתחיל, אני אגיד תודה לסיירת שיושבת פה בשורה הרביעית, שעושה את כל הדברים שאתם הולכים לראות עוד שנייה, הטרנספורמציה הדיגיטלית בתוך אגף הפיתוח בבנק הפועלים, חטיבת הטכנולוגיה. אז רגע, מה פספסנו? אני אגיד בשנתיים האחרונות שהיום היה שונה, שאם ננסה רגע להסתכל ביחד על היום-יום שלנו, של כל אחד מאיתנו, היום-יום שלנו בנוי מאוסף של נקודות מגע, מאוסף של מפגשים. אנחנו פוגשים את החברים בקפה או בכניסה לכנס, אנחנו פוגשים את הגננת או את המורה כשלוקחים את הילדים, פוגשים את החברים בערב. היום-יום שלנו כישויות אנושיות שעושות הרבה אינטראקציות, זה בעצם אינטראקציות עם גורמים אחרים. עכשיו, אם אני לוקח את כל נקודות המפגש האלה שלנו ביום-יום, ואני שואל, רגע, איפה אתם מתקשרים ביום-יום מול כל מיני ספקי שירותים שאיתם אתם עובדים, גם בתחום הפיננסי, בשנה או בשנים האחרונות, יש מהפכה מטורפת. אם אני רוצה ביחד איתכם רגע לספר לכם מה אתם הולכים לשמוע, מה הטייקאווי שלכם מהכמה דקות שלי על הבמה, זה שגם הבנקאות משתנה, והשינוי הכי משמעותי זה שהטכנולוגיה מגדירה מחדש את הבנקאות. אז בואו רגע נצלול ונדבר על זה. אם ננסה רגע לחשוב איפה פגשנו את הבנק, איפה פגשנו את השירותים הפיננסיים בשנים האחרונות, אז עד אולי לפני כמה שנים הייתי צריך לבוא לסניף, בסדר? הייתי רוצה משכנתה, הייתי רוצה למשוך כסף, הייתי רוצה להפקיד צ'ק, הייתי צריך לבוא לסניף. בשנים האחרונות אף אחד מאיתנו כבר לא בא לסניף, בשנים האחרונות אנחנו בעצם פוגשים את הבנק במרחב הווירטואלי, אנחנו פוגשים את הבנק באתר של הבנק, באפליקציה של הבנק, בשימוש בביט, כשאנחנו רוצים לשלם או להעביר כסף לחבר. כלומר, כל נקודות המפגש שלנו, שלנו עם הבנק, עברו מהמרחב הפיזי למרחב הדיגיטלי. אבל גם זה לא מספיק טוב. כי עדיין, אם אני רוצה לצרוך בנקאות, אני עדיין צריך לבוא לבנק. אני עדיין צריך לבוא לאתר של הבנק, אני עדיין צריך לבוא לאפליקציה, ואני לא כל כך רוצה לעשות את זה. כמו שלא רציתי לבוא לסניף, הלקוחות שלנו לא רוצים לבוא לאפליקציה. מה זה אומר? תנסו רגע לחשוב, מחקרים מראים שהיום, מתוך 100% של הזמן שאנחנו מבלים במרשתת, באינטרנט, אולי 2-3% מהזמן שלנו, אנחנו נמצאים באתר או באפליקציה של הבנק. רוב הזמן שלנו, אנחנו בכלל חיים במרחבים דיגיטליים אחרים לחלוטין. אנחנו קוראים חדשות בוויינט, אנחנו עושים קניות באיביי או אמזון, אנחנו מחפשים מכונת כביסה או רכב ביד שתיים. אני לא נמצא בחצרות הבנק, אלא אני נמצא במקומות אחרים. והשאלה שאתם צריכים לשאול, אז רגע, אז איפה הבנק מלווה אותנו כלקוחות במקומות האלה? בואו ניקח כמה דוגמאות כדי שתבינו כמה הבנקאות משתנה וכמה כל מה ששמענו היום בא לידי ביטוי. אני בכוונה אקח דוגמאות ממרחבים שונים, אבל תחשבו היום כשאתם קונים באיביי או באמזון או בכל מקום אחר, באלי אקספרס, לא משנה איפה, כשאתם רוצים לעשות צ'קאוט ואתם רוצים לשלם על המוצרים שרכשתם, אתם לא רוצים לצאת מ-eBay, לגלוש ל-www.bankapoalim.co.il ולהעביר כסף ל-eBay, או להעביר כסף לאמזון, אלא באותה רגע שאתם רוצים לסיים את הקנייה, קופץ כפתור שכתוב עליו PayPal, שמה שהוא אומר בסוף זה תלחצו עליי, אני אדאג לסגור עבורכם את כל תהליך הרכישה, אני אלך לחשבון בנק שלכם, אני אקח כסף מהחשבון בנק שלכם או מהכרטיס אשראי שלכם, אני אעביר את זה לאיביי, אתם תמשיכו בתהליך הקנייה, אני אסגור מאחורה פעולה פיננסית נורא נורא מורכבת. כלומר, פתאום אנחנו מתחילים
לצרוך שירותים בנקאיים, לא בחצרות הבנק. בואו ניקח דוגמה אחרת. אני כל יום שישי, שאני אוסף את הילדה שלי מהבית ספר, עומד הגזלן ומוכר ארטיקים מחוץ לבית ספר, ויש שם מספר טלפון. אני לא מוציא 4 שקלים ונותן לו על ארטיק קרח, כי זה מה שאני מרשה. יש לו מספר טלפון, ואני מעביר לו בביט, לאריה, ככה קוראים לו, 4 שקלים בביט. והוא מעדיף את זה, הוא מעדיף את זה מאשר ההתעסקות של הכסף, כי זה הרבה יותר מהיר מבחינתו, מאשר לתת לי עודף. עכשיו, תחשבו, יש פה פעולה פיננסית מורכבת, שאני משלם רק 4 שקלים, למוכר ארטיק, שקורית מאחורה בצורה מאוד מאוד מורכבת, בחוויה שלי זה כמה קליקים באפליקציית ביט. ותחשבו על דברים שהיינו רוצים לעשות. תחשבו כשאתם נמצאים בפייסבוק והולכים להשתתף באירוע, או שאתם מקבלים הזמנו, או שאתם נזכרים, שאתם חייבים כסף למני, למה אני צריך לצאת מפייסבוק? למה אני לא יכול בתוך הפיד שלי להעביר כסף לאירוע שאני מוזמן אליו? למה אני לא יכול בתוך הפיד שלי אפילו לקבל את היתרה היומית שלי? למה אני צריך לקבל SMS בבוקר מהבנק שאומר כמה היתרה שלי? למה אני לא יכול לקבל את זה בתוך הפיד שלי ברשת החברתית שבה אני חי? עכשיו תחשבו שאני רגע רוצה גם דברים הרבה יותר מתקדמים מאשר רק להעביר כסף. בסוף הבנק מכיר אותי. הוא יודע את החתך הסוציו-אקונומי שלי. הוא יודע אם אני אוהב או לא אוהב סיכון וכמה אני יכול להרשות לעצמי להשתולל בכל מיני מקומות או בכל מיני אתרי קניות. למה הוא לא מספר לי מה לקוחות כמוני עושים לדוגמה בעולם הקריפטו? למה הוא לא מספר לי כמה לקוחות כמוני שמחפשים מכונת כביסה או מחפשים רכב? איזה רכב אני יכול לעמוד מבחינת העלויות שלי והתשלומים שלי? כלומר, אני מצפה מהבנק לא רק שהוא יכיר אותי, אלא שהוא יהפוך להיות השותף הפיננסי שלי שמלווה אותי כשאני חי ברשת, שידע לעזור לי לקבל החלטות כלכליות נכונות, מתוך זה שהוא מכיר אותי נורא טוב. המשכורות שלי אצלו, החסכונות שלי אצלו, הוא רואה כמה בזבזתי בכרטיסי האשראי, הוא יודע אם אני אוהב או לא אוהב להשקיע במניות וכמה אני חשוף למניות. תחשבו כמה הבנקאות מכירה אותנו, העולם הפיננסי מכיר אותנו, ולמה לא באמת עוזרים לנו מספיק. הדוגמה האחרונה שאת רונן באופן אישי נורא מעצבנת, הבנק מכיר את היום-יום שלי. הוא יודע מתי אני עובד, הוא יודע מתי... למה הוא לא יודע לפנות אליי ולהציע לי הצעות כשאני תקוע כל בוקר באיילון? הרי זה הזמן המת שלי, זה הזמן שאני הכי פנוי בו לקבל שיחות. עכשיו, עזבו אותי. תחשבו שהעולם מתקדם לאדג'. תחשבו לאותו רסברי פאי שיושב אצלי במקרר ומריץ IoT ובודק האם נגמר לי החלב או לא. כולם מספרים לנו שהמקרר יזמין לבד חלב מהשופרסל. תגידו, איך המקרר שלי משלם לשופרסל על החלב שהוא קנה לי? למה שהוא לא ישתמש בביט? למה שלא יהיה ביט מותקן באדג' עם הפרטים שלי והוא ישלם על זה? בסוף אני מצייר פה איזה סוג של חזון שלשם אנחנו הולכים. זה כבר מתחיל לקרות, אנחנו כבר עמוק בתוך התהליך, אבל צריך להבין שכדי שזה יקרה, יש פה איזה משהו נורא משמעותי שחסר, וזה בעצם היכולת שלי לשתף פעולה עם כל אותם שחקנים, לשתף פעולה עם eBay ועם פייסבוק ועם השופרסל ועם כולם. אנחנו צריכים פה בנקאות מסוג אחר, בנקאות שלא קורית יותר בחצרות הבנק, אלא בנקאות שקורית במרחבים משותפים לנו ולשותפים שלנו, וזה הקשר שלנו רגע להרצאה הזאת, כי מזה 3 שנים אנחנו כבר נמצאים באיזשהו מסע, כמו כל עולם הבנקאות, נגיד בזהירות, אנחנו לא מיוחדים, אבל אנחנו עושים את זה כמובן בשיתוף החברים פה מרדת, שבא ועושה את היכולות האלה. אנחנו מייצרים אקוסיסטם שיושב בענן, עם אוסף של API'ים, עם שימוש מטורף בדאטה כדי להכיר אותנו, אתכם יותר, ולדעת להנגיש את השירותים האלה במרחב הדיגיטלי, דרך השותף, כלומר, כשאני נמצא בדילרשיפ, כשאני קונה אוטו, שאני אוכל לקבל הלוואה מבנק הפועלים, וכשאני נמצא ברשת החברתית, שאני אוכל לבצע פעולות פיננסיות, וזה קורה, אני אגיד בזהירות, זה לא בשמיים, זה בענן. השקף האחרון, שהוא רק השקף הטכנולוגי היחידי שאני מציג, מבטיח, ובזה אני מסיים, זה מה שעשינו. יצרנו אקוסיסטם שמאפשר לנו להיות אגנוסטים לפלטפורמה. אנחנו כמובן משתמשים ב-OCP
כתשתית שממסכת את ההייבריד קלאוד שלנו. אנחנו פעילים בענן פרטי, אנחנו פעילים בענן ציבורי, אנחנו מייצרים את האוטומציה מעל הרכיבים האלה באמצעות כלי CI/CD, מתוך מטרה לייצר את האקוסיסטם שמאפשרת לכל אותה בנקאות פתוחה שאני מתאר פה לקרות. אנחנו עמוק בתוך התהליך הזה. שתזכרו, בסוף כל זה נועד לשרת משהו נורא פשוט, אותנו כלקוחות, אמור לתת לנו חוויה פשוטה, יעילה, מהירה. זה שבסוף יש כל כך הרבה טכנולוגיה מאחורה, את אמא שלי שהיא בת 80, לא מעניין, היא רוצה לצרוך בנקאות בצורה פשוטה, יעילה, כשהיא נמצאת בכל מקום, בין זה במרחב הפיזי ובין במרחב הדיגיטלי. ואני שמח לספר לכם שאנחנו כבר שם בהמון שיתופי פעולה, ככל שיתקדם הזמן אתם תשמעו עליהם יותר ויותר. אז תודה רבה.